היי, יש לי בית באבא של דוח שפיח. דוח שפיח. נו תגידו דוח שפיח, נו. אנחנו עומדים לנסוע לשדה התעופה. לחו"ל, לפריז. היום 25 ו-194. צריך לחכות בדרך תעופה? בטח. אז אני צריך את הרוקמן עכשיו. הרוקמן איתך. די? הרוקמן כאן אבא? כן. איך אתה מרגיש לקראת היציאה? מתרגש? כן. הוא רואה אמא מתרגשת הבטן שלו פרפרת. כן? כן. לא, בגלל שאני הטיסה שלנו בסביבות 4. אנחנו נגיע לשם בסביבות 8:30, משהו כזה. משהו כזה. טוב, יאללה, אז בואו נלך. יאללה. אבל לא מתי עצוב, לא עצוב, פשוט ככה זה החיוך שלי. ככה אתה נראה? כן? כן, חיוך נראה, טוב. זה נורא מקרוב הצילום הזה. איזה תראי זו, אני אצלם אותה. איזה שמי. יואו, הנה העונה השמנה. טוב, זה שירי בטח. זאת שירי. זאת היונה שירי. זה היונה לא יפה, לא? כן? מה אתה אוכל? גלידה. תראה? שעה הוא כבר אוכל גלידה, יאללה, בוא נלך, אני באמת יכול לזור גם. רגע. אמא תראי זה יפה אמא. אמא? אז גם לקקת גלידה. אני רוצה שזה ייגמר מהר. מה אתה תמציאי תירוצים? זה אמא לוקחת לך. אמא! לא רוצה, אני יותר לא לקחת. אבא תראה איך אני עושה חור, אבא. ראית? מה זה אטרקציה? עכשיו תלמד איך עושים חור. כמובן. מה אני אעשה? אבא תלמד. זה לא חסר. ראית? הנה, שים לב. שים לב, אבא.